בוא נפתור את השאלה הזו שעוסקת במשולש, שטח של משולש ונקודת מפגש תיכונים. השאלה הולכת ככה, במשולש ABC התיכונים BD, אז BD זה תיכון, ו-AE נחתכים בנקודה F. נתון שטח משולש BEF זה הוא 12. ואז צריך למצוא את שטח של משולש ABF זה ADF. זה, ויש פה מרובע, CDFE, CDFE. אז עשיתי את המשולש פה גדול, ונראה איך נפתור את זה. תראו, יש הרבה פעמים, יש לנו מצבים כאלה. יש לנו משולש, בסדר? מעבירים פה קו, לפעמים זה תיכון, ולפעמים זה סתם קו, סתם ישר. אני עכשיו, יחס הוא X, 2X, בסדר? שימו למה קורה. אני אוריד פה גובה, אני פה עוסק במשולש A, B, C, D. אז אני רוצה את משולש ADB, לבטא אותו, את השטח. אני צריך להוריד גובה. הנה, שימו לב, זה הגובה. בסדר? זה הגובה, נקרא לו H. אז השטח של זה, זה X כפול H חלקי 2. שימו לב, זה גובה חיצוני. עכשיו אני רוצה לבטא את שטח המשולש ACD. ACD. אז גם פה, H הוא גובה במשולש הזה, במשולש ACD. אותו H הוא גובה, רק אצל ADB הוא חיצוני, ופה הוא פנימי. השטח של משולש ACD יהיה 2X כפול H חלקי 2. בסדר, אז זו הקדמה. עכשיו, בואו נראה איך אנחנו הולכים לשאלה ועושים את זה. נמחק את זה רגע. יפה. אני עובר לתבנית השנייה. אוקיי, עכשיו בואו נסתכל. אני, אתם רואים את המשולש הזה AEB? אני יודע ש-F זה נקודת מפגש תיכונים, אז אני אסמן את זה נניח Y, וזה שני Y. למה? נקודת מפגש תיכונים מחלקת תיכון ביחס של 1 ל-2. כנ"ל גם התיכון BD, נקרא לו X, 2X. בסדר? נראה מה יעזור לנו. עכשיו אמרו לי ששטח משולש BF הוא 12. הוא 12. אז אני אוריד גובה, הנה הגובה. אולי פה זה קצת נראה צפוף, אבל זה הגובה, בסדר? H. תסתכלו פה. ומצידי גם יכול להיות פה, זה לא הבעיה. זה לא הבעיה, נשים אותו גם פה. בסדר? נשים אותו גם פה. זה לא משמעותי. בואו נראה איך אני מבטא את משולש BYF. BYF, לא, בוא, BEF, זה, BEF. זה בסיס Y כפול הגובה H, שימו לב, זה לא משנה אם הגובה שלו פנימי או חיצוני. חלקי 2, נכון? זה עדיין יהיה y כפול h חלקי 2, אם הוא חיצוני או פנימי. וזה שווה ל-12. אם אני אכפול ב-2, אני יודע ש-yh שווה 24. yh. עכשיו אני אלך למשולש השני. זה משולש ABF, שגם ביקשו מאיתנו את השטח שלו. שימו לב, ABF, ככה או ככה, זה לא משנה. זה הצלע שלו שני y. מה זה יהיה צלע כפול הגובה לצלע? מי זה הגובה לצלע? שימו לב, זה H. לא משנה אם זה חיצוני או פנימי, זה אותו גובה, כמו שהסברתי קודם, זה אותו גובה. אז השטח של משולש ABF זה שני Y כפול אותו גובה, שזה H, חלקי 2. צמצם, Y כפול H. השטח שלו זה Y כפול H, כלומר 24. אוקיי. עכשיו, אני הולך, רגע, נראה. יופי, זה מוחק רק את זה ולא את זה. עכשיו, רוצים את המשולש ADF, אבל בואו נראה לכם מה קורה. זה 12? אוקיי. זה 24? עכשיו, כל המשולש הזה, AEB, הוא 36, כן? 24 ועוד 12, 36. עכשיו, עוד, זה לא משפט, זה משפט שצריך להוכיח אותו, לנמק אותו, לפחות תעשו את זה בסוף השאלה, אם אתם רוצים להסביר, תעשו את זה בסוף השאלה. כל תיכון מחלק משולש לשני משולשים שווים בשטח. בדיוק כמו אותו הסבר שנתתי קודם. הנה, אם זה E, זה התיכון, זה ההסבר שאתם צריכים לתת. אז הנה, אני מוריד פה גובה. כן? BE שווה ל-EC, נקרא לזה XX. זה גובה. שימו לב, הוא גובה פנימי, פנימי במשולש ABE. אז השטח זה X כפול H חלקי 2. זה השטח של ABE. X כפול H חלקי 2. אבל שימו לב שהגובה הזה הוא גובה חיצוני למשולש AEC. הוא גובה חיצוני. אז מה השטח שלו? X, הצלע, כפול הגובה, חלקי 2.
וזה הסבר למה תיכון מחלק כל משולש לשני משולשים שווים בשטח. עכשיו נחזור למשולש שלנו. נחזור לאלה. משולש AEB זה תיכון, נכון? משולש AEB הוא 36, אז גם משולש ACE הוא 36, כן? כי AE מחלק את המשולש לשני משולשים שווים בשטח, 36 ו-36. בואו נראה מה זה אומר. עכשיו אני אסתכל על התיכון BD, שימו לב גם זה תיכון, נכון? BD הוא גם תיכון. אז גם הוא מחלק את המשולש לשני משולשים שווים בשטח, למשולש ABD ומשולש BDC. שני משולשים שווים בשטח, ADB ו-BDC, כן? כי הוא חותך. וכל אחד מהם שווה ל-36, למה? גילינו שכל המשולש הזה, הגודל שלו 72, כן? 36 ועוד 36. עכשיו, נסתכל על התיכון BD, הוא חוצה את המשולש של שני משולשים שווים בשטח, אז 36 ו-36, 72 לחלק ל-2. אז בואו נתמקד פה. אני אבוא רגע לצבע ירוק עם זה. תסתכלו, למשולש הזה. הוא שווה 36, נכון? בזה שווה 24. אז 36 פחות 24 זה 12. 36, כל זה, פחות 24 זה 12. אז מצאנו את משולש ADF. אבל אני אמשיך רגע. תסתכלו, גם משולש ACE הוא שווה 36, כמו שהסברנו קודם, ACE. ACE. אז אם זה 12, אז זה 24. כי 24 ועוד 12 זה 36. בסדר? כל זה 36, אז זה 24, משלים אותו ל-12. אז שאלו אותנו מה השטח של משולש ADF, ADF אמרנו זה 12, ומרובע CD, CDFE, הוא 24 כמו שאמרנו פה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטון הבא, אז תודה, ביי ולהתראות.